אז אנחנו נבדוק כמה אנחנו לא יודעות. בואו אחרינו. איך קוראים לך? תהילה. מי הבמאיות? חנה ויעל. מי התפקיד הראשי? אני? מי הרבנית? שוקר. מה יש בריקוד סגנונות? אנחנו מאמינים בני מאמינים. מה הטקסט של ההכתרה? שלם יותר מלב שבור. קוראים לזאתי ארגזת שכבה? שובל. איזה מחזור אנחנו? לבד. מי ועדת על? בנישו. כמה לא אנחנו בשכבה? 120. אוכלת עכשיו? המבורגר. בבית מדרש? שם. כמה לא תעזבו? אף אחד? בא להכתרה? לא. שכבה אנחנו? 50. לא סגרת? בצבא? בגרות במתמטיקה? ברור. אבל יש דבר אחד ברור. א' הדרכת